אם הייתי, עשיתי היפוך, ואני עמדתי באחדות וחזרתי, אז זאת אומרת, הכל זה אני. הכל זה אני הזה. כן. לא הכל זה אני שפה, הכל זה אני שפה. כן, כן, כן. עכשיו, שעכשיו אני פה, נכון? שאני עכשיו כאילו... אבל אם אתה חושב את זה, אז כבר זה לא אני יותר מזה. אם באמת היית מבין שהכל זה אני, אז אתה אומר אני, אז אתה לא מתכוון לזה, אתה מתכוון לזה. זאת אומרת, באיזשהו מקום מקבלים לדבר מישהו שהוא חולה סרטן, או שבעל, או שהוא בתאונת דרכים, או ש... אני העליון, רוצה את הכל. כאילו, אני יכול להגיד כאילו שהוא בחר את זה? בוחר, בוחר. בוחר, בוחר את זה? ברור. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אם מישהו עוקב עליו... זה לא הוא, זה אתה, אתה בוחר. זה אני. תיקח אחריות. בסדר, אני בוחר את זה? אתה בוחר את זה. בסדר. עכשיו אתה בוחר את זה. אתה רואה עכשיו את הפרטים, אתה בוחר את זה. אז אני צריך להרגיש צער עליו או משהו כזה. למה שתרגיש צער? זה אתה ככה אתה רוצה, מה הבעיה? אתה אלוהים, לא? אתה רוצה, אתה עושה. מה הבעיה? אני חושב שאם כאילו אחותי הקטנה, אני אקרא לה איזה משהו, אם חסקה לסרטן או משהו, יהיה לי צער בלב. אחותך הקטנה של מי? שלך. כן. אבל לא שלך כאלוהים. לא, שלי של כאלוהים. זה מה שאלה. אתה אומר אחותי הקטנה, אבל אם אתה אלוהים, אז זה לא אחותי הקטנה. היא לא שונה מהשולחן. נכון, נכון, נכון. אבל גם אתה לא שונה מהשולחן. אם אתה אלוהים. אבל איזשהו מקום, אם אתה, אם כשאתה פה, ואתה אומר אני, אתה מתכוון לזה, אז מה זה אחותי הקטנה? זה אני. נכון, נכון. ובאיזשהו מקום שאני עדיין פה, גם יש לי איזושהי, כאילו, הבנה כזאת, שמה זה משהו, כאילו שהכל יש. אם אלוהים הכל כאילו שלם, יש גם את זה, יש גם את זה, יש גם את זה. בואו נמשיך, תסתכלו, מה אמרנו? אחרי שעשית את ההיפוך, וגם לפני, אבל בעוצמה אחרת, שימו לב. אחרי שעשית את ההיפוך, וגם לפני שעשית את ההיפוך, אלא שזה בעוצמות אחרות, יש לנו כמה נקודות מבט. נקודת מבט אחת אומרת, לא יודע. כשאתה פה, ומסתכל על הדברים לנקודת מבט של פה, לא יודע, טוב, רע, לא יודע. עכשיו, נקודת מבט נוספת אומרת, זה הכי טוב שיש. אני חווה שאני אלוהים. כי ככה אני רוצה. למה זה קרה? ככה אני רוצה. למה זה? ככה אני רוצה. נכון, לא, זה, נכון, זה מצב שאני זוכר שאני אלוהים. זה לא כאילו, אתה מסתכל מפה, בנקודת מבט מעוררת. זה לא רק מפה. כי אם אתה פה ומסתכל, אם אתה פה, אין שאלה. אם אתה פה ומסתכל מפה, אז אתה לא יודע. כן. שום דבר לגבי זה. אבל אם אתה פה ומסתכל בחוקיות שלנו ומערבב את העניינים, זאת אומרת, סליחה, אני זוכר שאני אלוהים. אני כבר יודע שזה אני, ואני יודע שהייתי קודם פה, אתה כבר יודע משהו. ואז אתה אומר, הכי טוב לי. למה? זה מה שאני רציתי. עכשיו, אם קורה לך רע, אתה עוד יותר שמח. למה אתה עוד יותר שמח? כי אתה עוד יותר חווה את האגו. אתה אומר, אני כאלוהים עושה ככה. ככה אני רוצה. אני לא כפוף לך. אני, למה זה קורה? כי ככה בא לי. ככה אני רוצה. כאילו ממש חותכים אותך, אתה חווה, ככה אני רוצה. אני כאלוהים עכשיו רוצה שזה יקרה. ככה אני רוצה. דמיין את העוצמה של החוויה. כאילו, אני רוצה את זה. ככה. ואז אתה אומר, אבל למה שאני רוצה את זה? כי ככה אני רוצה. אני אלוהים, ככה אני רוצה שיקרה. אבל זה אתה יכול להגיד רק... אם אתה בטוח שאתה אלוהים. לא, שאין לך את ההיפוך. לא, ככל שאתה יותר בטוח שאתה אלוהים, ככה אתה יותר יכול להזדהות עם מה שאמרתי. אני מבין מה שאתה אומר. ככל, רגע, אני אחדד. ככל שאתה יותר בטוח שאתה בתוך חלום, ככה אתה יותר בטוח שאם קורה משהו בחלום, זה אתה רוצה את זה. ככל שאתה יותר בטוח שאתה הבימאי, אז אתה יותר בטוח שמה שקורה זה כרצונך. ככל שאתה יותר בטוח שאתה מושך בחוטים, אז אתה... אני הבנתי לך כאילו שתי דברים. זאת אומרת, ככל שאני יותר כאילו מבין שזה חלום, או שאני יותר... ככל שאתה יותר יודע מה קורה פה, כן. ומבין שזה אתה בכלל. אז זה אחד, עכשיו אני יכול יותר להתקרב, אבל יש את המשהו המוחלט, שאם עברתי היפוך, עברתי היפוך... היפוך זה עניין של עוצמה. כן. לא תוך חוויה, אבל בעוצמה אינסופית. הבנתי. אבל אני יכול גם כאילו... עכשיו סתם, אני יכול כאילו במקום כאילו היפוך גם שתהיה לי הבנה. כאילו, להתקרד יותר ויותר ולהזדהות. היפוך פירושו הבנה. מה זה היפוך? הבנה. כהבנה שלמה. יש הבנה, עוד הבנה, עוד הבנה. יש הבנה שלמה. יש כאילו עוד... תגיד, אתה אוכל, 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 אוכל. אבל סיימתי. אבל ההיפוך הזה, זה כאילו עושה שני רבים. כאילו, שלמה שדיברנו, זה באמת שפתאום אני מקבל כאילו ואני נעלם? או שזה כאילו גם איזה לבוש ו... לא, ביופי, תראה. פרקטית, אני כאילו נעלם? כן. כן?
אבל לא בסדר, זה להבין שזה לא עוד לבוש. עכשיו בוא נתקדם. כן, לא, זהו, סופי, כאילו, סגרנו, אתה מבין? זהו, זהו. עכשיו בוא נמשיך, עכשיו סתכלו. אז אמרנו, עכשיו, כשאתה, אז עוד פעם נתחיל. אחד, זה אתה לא יודע מה אתה חווה. כשאתה פה ומסתכל, כשאתה פה, ומנסה להסתכל על העולם הזה, דרך העיניים של פה, אז אתה לא יודע שום דבר. אם אתה מסתכל רק לשם, אתה לא יודע שום דבר בכלל. אתה מסתכל, אם אתה פה ויודע משהו ומסתכל דרך פה, אתה לא יודע. עכשיו, אבל אם אתה מתחיל לדעת משהו, אתה יודע שזה אני רוצה את זה, אני רוצה את הכל, כי אני מהווה את הכל, אני עושה את הכל. זה סופר אגו. אני מהווה את הכל, כאילו, מה... אני רוצה את זה. רגע, ואם רע לך, אז זה עוד יותר טוב לך. למה? ואז גם החיים פה, אתה אומר, איזה טוב שבראתי את העולם. כי עכשיו אני, אם הייתי פה, תראו, מהצד שאנחנו מסתכלים לפה, אין שאלה למה בראתי את העולם. מהצד שאני פה, אין שאלה למה בראתי את העולם. עכשיו, מהצד שטוב לי מזה שבראתי את העולם, תראה איזה טוב שבראתי את העולם. אם הייתי פה, אם הייתי רק פה, הייתי חושב שאני אלוהים, ולא הייתי יודע שאני אלוהים, אז מה זה שווה? עכשיו בראתי את העולם, מה? לא הייתי פה בטעם, אוקיי. כן, אני אלוהים, אבל אני לא יודע שאני אלוהים. עכשיו אני פה, ואני אלוהים, אני יודע שאני אלוהים, ויש לי אין סוף זמן ואין סוף מקום לחוות שאני אלוהים. אתה יודע, זה טוב זה? כאילו, מה זה שווה שאני בשלמות ואני לא יודע? אז אני אבטר טיפה על השלמות, ועכשיו אין סוף שלמות. אני מוכן טיפה להיות בפחות שלמות, אבל עכשיו אני יודע שאני בשלמות. אין סוף זמן, אין סוף מקום. אלא מה הצרה? הצרה היא שיש גם את ההיפוך. זאת הצרה. עוד פעם, תלוי איפה מסתכלים. כי מפה אין שאלה, מפה זה טוב מאוד, ומפה זה רע מאוד. מה ההיפוך? ההיפוך אומר, שימו לב, כשאתה זוכר שאתה, כשחזרת שהכל, אי הבנת שהכל אחד. הייתה לך שום שאלה? חזרת. עכשיו, אתה מסתכל אחורה, אין לי שאלה. אפילו, אתה משתתק. עכשיו, קורה לך משהו רע, ואז אתה אומר לעצמך, למה זה קורה לי? אז תשובה אחת אמרנו, ככה אני רוצה. וואלה, ככה אני רוצה, איזה כיף, אני אלוהים. אבל יש גם את התשובה הפוכה, שאומרת, אבל למה שאני רוצה כזה דבר? כאילו, למה שאני רוצה כזה דבר? כי אני אלוהים, אני רוצה לדעת שאני אלוהים. ומצד שני, כן, אבל למה שאני רוצה לדעת שאני אלוהים? מה זה נותן לי? שום דבר. אז אתה אומר, בעצם דפקתי את עצמי. כי היה לי הכל מושלם, כל כך מושלם עד כדי כך שלא ידעתי שזה מושלם, ואני ברוב טיפשותי, כאילו, סתכלו. כי מהצד שאתה חווה שאתה המלך, אתה אלוהים, אתה אומר, איזה צעד חכם עשיתי, איזה קטע, איך עלה לי הרעיון שהכל היה מושלם, ולא ידעתי שזה מושלם, ופתאום עכשיו בא לי רעיון לעשות מעצמי. אתה אומר, המנגנון שלי כל כך טוב, המנגנון הזה הוא כל כך טוב, שהוא יצר משהו שיוכל לחוות אין סוף טוב. וואה, טוב ומתיר. כן, אתה אומר, למען מטרה טובה, כי אם טוב לך, אתה אומר, תראה איזה, אתה אומר, כאילו, ה-DNA, החומר הבסיסי, תראה איזה טוב הוא. נוצר עכשיו אין סוף טוב מהמקום הזה, למה? כי אני עכשיו יכול אין סוף זמן לחוות שאני מלך. אבל אז אתה מסתכל גם על הצד השני, אתה אומר, כן, אבל מהצד שהכל מושלם, למה אני בכלל צריך לחוות שאני מלך? מה זה נתן לי? עכשיו יש לי רע, וכל הזמן רע לי. כי נכון שאני יכול לחוות שאני מלך, אבל גם כל הזמן יש לי חיסרון. ואז אתה אומר, אז אתה בעצם קולט באיזה מצב גרוע אתה. כי אתה אומר, זה לא אני החלטתי לברוא את זה בכלל. סוג של הכחשה עצמית, תראו. מהצד שאתה חובש אתה המלך, אתה אומר, איך אני אוהב את עצמי? כאילו אתה כאלוהים. איך אני אוהב את עצמי כאלוהים? כל הכבוד לי כאלוהים. איך אני אוהב את המציאות? מלא אהבה עצמית. אוהב, איזה כיף. אבל מהצד שאתה אומר, רגע, אבל אם הכל אני מושלם, מה הייתי צריך את הכאב ראש הזה? עכשיו בכל דבר יש לי פה חיסרון, יש חיסרון כזה, נכון שאני יכול לחוות שאני מלך, אבל אני גם יכול לחוות רע. אז אתה אומר, תראה איזה עסק בי זה, שאני כאלוהים, המצב כל כך גרוע, שאני מושלם, לא הספיק לי, שם דפקתי את הכל. זה כמו שאומרים, ניסית לשפר, וזה דפקתי את הכל. אפילו אלוהים, אבל שהיה מושלם בעיה אותו, אז דפקתי את עצמו, זה אבל לא, אבל הקטע הוא שאתה כאילו חווה את שיא הרע בעולם. נו, אין רע גדול מזה. אין רע גדול מזה. למה אין רע גדול מזה? שזה גם טוב דרך רע. למה? כי אם אין רע לא, הוא אומר, אולי יהיה לי טוב.
אבל אם אתה יודע שאתה כאלוהים, דפקת את עצמך לתמיד. אין רע גדול מזה. זאת אומרת, אני כאלוהים, יש לי את כל הכוח בעולם, מושלם לי, ואני מצמצם את עצמי, דופק את עצמי משל שום דבר. אילו, זהו. ואני לא יכול לעשות שום דבר נגד זה. למה? כי אני רוצה, ואני לא יכול לעשות נגד מה שאני רוצה. כאילו, אני כאלוהים דופק את עצמי, בורא את העולם, בורא את עצמי, יוצר לעצמי רצונות, חסרונות, אין סוף זמן, אין סוף מקום עונש. אתה יכול להגיד זה אין סוף זמן, אין סוף מקום טוב, אתה יכול להגיד זה אין סוף זמן, אין סוף מקום עונש, רע, כי יש בכל מקום, בכל מה יש חיסרון. אני כאלוהים מצמצם את עצמי, וזה לא נותן לי כלום. כלום זה לא נותן לך בתכלס, בסוף זה לא נותן לך שום דבר. אתה חלה של האחריות, חלה את הקיום. אבל הייתי פה כבר היה מושלם, מי צריך את הקיום הזה? לא זכר לך. מה? לא זכר לך שזה מושלם. אתה אומר, אני לא צריך, מה אני צריך את כל הברדק הזה? מה זה נותן לי? אבל אתה לא יכול לעשות שום דבר. כי אתה כאלוהים עכשיו רוצה שזה יקרה. מה אתה יכול לעשות? אז אתה אומר, תראה איזה מנגנון מחורבן, שאני כאלוהים כל כך גרוע, זה שיא עצמית, אין שנאה עצמית גדולה מזו. יש לו פיצול. מה? יש לו פיצול אישי. לא פיצול, יש הכל, אתה לא אומר, אלוהים זה גם הכי טוב, גם הכי רע, וגם הכי לא טוב ולא רע, וגם הכי גם טוב וגם רע. עכשיו, אני מסביר עוד פעם. אז תסתכלו, אז אתה אומר, אני כאלוהים, אני כאילו, שאתה אומר, אני, אתה מתכוון, יש, שאתה חושב שאתה המלך, אז תדעו, ואני אומר, אני. אם הוא מתכוון לפה, מה אתה חושב על עצמך? לא יודע. אם אתה חושב שאתה המלך, מה אתה חושב על עצמך? אתה אומר, אני גם אלוהים, גם צמצמתי את עצמי, גם יודע שאני אלוהים, גם טוב לי, הכל. ויש את הצד ההפוך שאומר, שאתה אומר, אני, מה אתה מרגיש? הציע רוע. הציע זה, אתה אומר, תראה, כאילו, אני כאלוהים, תראה מה עשיתי. כאילו, מה אני עושה לעצמי? כאילו, מה אני עושה? זה, מה? יש את ה... יש את הלא יודע, יש את הכי טוב, יש את הכי רע. יש שמות את הביטול. ויש את המצב של כולם. גם טוב לי, גם לא טוב לי, אני גם רוצה את זה, אני גם לא רוצה את זה, אני גם שרים את זה, אני גם שרים את זה. שזה השתקפות של שני ההיבטים. שהם השתקפות של הלא יודע. כאילו, כל הלבטים, נגיד בן אדם חולה, אומרים לו, זה טוב לך או רע לך, אז הוא גם חושב שזה טוב, בסוף הוא גם חושב שזה טוב, הוא גם חושב שזה רע. אז, אבל זה השתקפות של הכי טוב, הכי רע. וזה השתקפות של לא יודע. אז אתה אומר, טוב, אז זה הכי טוב או הכי רע, אני מלך או עבד? לא יודע. אבל בלא יודע, הגעת לשתיקה. עכשיו שים לב, כשבן אדם מביא, כשבן אדם חווה את צי הרוע, הוא מגיע לאחדות, וכשהוא חווה את צי הטוב, הוא מגיע לאחדות. למה? בוא נתחיל בצי הטוב. כשבן אדם נגיד חווה, אני המלך, זה קרצוני, זה קרצוני, זה קרצוני, זה קרצוני, זה קרצוני, בסוף כל כך טוב לו, עד כדי כך ש... הוא לא יודע שטוב לו. נכון. כאילו, כי כדי לדעת שאתה המלך, אתה צריך לסבול קצת, אחרת מה... אז אני המלך, אז מה? כאילו, אין כאן שום משמעות לאני המלך. זאת אומרת, אם אתה כל הזמן טוב לך, אז מה אתה מרגיש? לא יודע. כאילו, אין לך למה להשוות את זה. אבל, אבל, אבל גם אם רע לך, זה מביא אותך ללא יודע. אם אתה תמיד טוב לך, אז מה אתה מרגיש? לא יודע. אבל אם תמיד רע לך, אז גם אתה מגיע ללא יודע. קודם כל, כי תמיד רע לך, אז אתה כבר לא מצפה לשום דבר. בוא נחד את זה, אתה לא מצפה לשום דבר. כי אם רע לך, אתה אומר, אולי משהו יקרה. אולי יקרה נס. אולי איזה מלאך יעזור לי. אולי אלוהים יעזור לי. אולי משהו. אבל אם אתה מבין שאתה אלוהים בכבודך ובעצמך, עכשיו מצמצם את עצמך ועושה לעצמך רע לתמיד. למי תצפה שיעזור לך? אתה מיואש? אה? מיואש. לא מיואש, זה הרבה מעבר למיואש. זה מה שנקרא במילות השיר, בלי עתיד, בלי תקווה, בלי חלום. בדד אליך, מה זה אומר בדד? אני אלוהים, בדד, בודד. בלי, בלי דבר חלום, כאילו, אין מה לצפות. אתה אומר, אני כאלוהים מצמצם. ועכשיו, אני אסביר לכם לא משהו. נגיד שבן אדם עולה לבן, קופץ מתאבד, נניח. ונניח שהוא מחליט, ונניח שהתודעה שלו נעלמה. נניח. אז מה קורה לתודעה שלו, אם אנחנו מסתכלים על זה מפה, מה קורה? היא בעצם מתמזגת עם כל שאר הדברים. נכון. אז הוא עדיין סובל בתוך כל שאר הדברים. זהו. אין מוצא. אין מוצא. יש אחדות. מה?
זה פספסתי, אם אגב אני סובל, והחלטתי... מה נאמין שאני בן אדם קפץ, אתה נניח? אני עכשיו שאלה... אבל בוא נניח, אבל בוא נניח גם שהתודעה שלך לא קיימת. כי אם היא קיימת, לא עזר לך בשום דבר. כן. אתה קיים. אבל אם... חוץ מבעיה אחת, שאם לא קיים, שאם אתה קיים ואתה בלי גוף, יש לך רק בעיה אחת, שלא יכול לדבר איתי. זכור, זה גם שיקול. לא, אני אדבר מצינות. זכור. כן, אני חכה שתגיע למעלה. אני מבחינתי שוכל להתנחל פה. אין בעיה, לא, אני רציתי להביא קטרחה. רגע, אני אומר, אבל גם נגיד שהתודעה שלך נגוזה, אז מה קרה לה בעצם? התמזגה עם כל השאר. כאילו, האנרגיה שלך, לא, נגיד שאיבדת את הזיכרון, נגיד. אז מה בעצם קרה לך? הגוף שלי. לא הגוף, אז לא יודעים מה הגוף, אתה אומר, הגוף קיים בכל מקרה, שנינו יודעים את זה. אם אתה קופץ מהגב, הגוף שלך לא קיים? יגן, הוא קיים. הרפורמים שלי התפרקו, ילכו לאדמה. נכון, אבל עדיין קיים. כן. אני אומר, אבל גם התודעה... התודעה פה, אני אומר. אז אני מסביר לך. התודעה, תקשיב, כמו שהגוף נשאר קיים, גם התודעה נשארת קיימת. זאת שהיא במקום אחד או שהיא מפוצלת. הגוף הזה, הספר הזה, תמיד יהיה קיים. או בצורה הזאת, או בצורה אחרת. אבל הוא תמיד יהיה קיים. אם אני חותך אותו, אז הוא קיים. אם אני שורף אותו באש, אז הוא קיים בצורה אחרת. אבל זה הזיכרון שלי, לבדי הסמל שלי. אבל זה עדיין קיים. כי אתה עדיין סובל בצורה אחרת. זה כמו לדוגמה... אני לא סובל. אני סובל עכשיו בגלל שיש לי את הזיכרון ואת התודעה. אתה לא מבין אבל שזה אתה? אתה לא מבין את זה? בגדול אני מבין שהכוח זה אני. נו. אבל אם אנחנו באים... אם אני עכשיו עושה עליך X. אם אני בהתרדות... תקשיב, נגיד שאני עושה עליך X. מה קרה לתודעה שלך בעצם? התפצלה, זאת אומרת שכולם עכשיו סובלים יותר. בוא נניח נגיד שהוא בתוכו מרכז 10% מהסבל בעולם. אתם עשו עליו X, אז מה קרה לסבל שלו? התפצל על כולם. אבל זה אתה סובל בתוך כל הגופים האחרים. אתה, שסבלת עכשיו בגוף הזה, סובל עכשיו בגוף הזה אחוז, בגוף הזה אחוז, בגוף הזה אחוז, כאילו התפצלת לכל המקומות, עכשיו אתה סובל בכל המקומות. בוא נראה, הבנתי. או, פלוני אלמוני קפץ מהגג להתאבד, נכון? אני חושב שהתודעה שלו נשארת. בכלל כבודד, בפני עצמו. בסדר, אם אמרת שחלק מהסבל שלו עובר אליי, אני כרגע לא מרגיש שיש לי יותר סבל. לא התלבט את הפעם למה אתה מרגיש פתאום יותר סבל? קרה, אני גם שבא. זה היה כי מישהו קפץ ואתה נכנס בך הרוח שלו. לא, אתה עכשיו בהיגיון, הגוף שלך יכול להיות שהוא פעם היה שייך למישהו אחר. כי מישהו אחר היה לו תגור, והאטום האלה עברו והגיעו אליך. אבל זה לא הגוף, זה כמה נקודות שכאילו שאתגר. אני פעם הייתי דעת. כל הגוף שלך, נכון. כבש, דעת. זה חיבור, לא, זה חיבור. שימסים, קלמרי, הכל הייתי. זה נכון, אבל זה מה שאני אומר. מה זה היית? עכשיו אתה קלמרי. לא, כן, אחר. לא, אני מתכוון לומר שהגוף שלך מורכב ממלא דברים. אבל עוד פעם אנחנו עושים איתך. אני חוזר עוד פעם. פרספקטיבה אחת, הכי טוב לך. זאת אומרת, אני אלוהים, כל הכבוד לי, שיחקתי אותה, היה לי כל כך מושלם, עכשיו עוד יותר מושלם לי, עכשיו אני גם יודע שמושלם לי. פרספקטיבה אחרת אומרת, מה אני צריך את זה בכלל? עכשיו תסתכלו שבאנלוגיה בספר, זה מסביר מי ברא את רצונו של אלוהים. מצד אחד אתה אומר, הוא ברא כרצונו. מצד אחד אתה אומר, הוא ברא נגד רצונו. אז מה אתה חושב שזה כרצונו? אתה אומר, זה טוב. מה אתה חושב שזה נגד רצונו? אתה אומר, זה רע. מבין? ומה האמת? תדבר על ה... שנייה. תדבר על הקטע שאני אעניח. יש כמה נדבר על זה בגב, אז התחיל הרצון. אתה מדבר על כשהרצון כבר קיים, אז אני מרגיש שהוא רצונו, אבל אם הוא לא בחר את רצונו... אז זה רצונו או לא רצונו? אז אתה יכול להגיד, זה הכי לא רצונו, כי הוא עוד לא רצה לרצות. נכון. לא. זה עוד יותר טוב, כי מתוך בחירה חופשית הוא...